הסוף סוף ערן זהבי קיבל קלף כמו שצריך אחרי הופעת ענק באיינדהובן ובסרטון של היום. אני הולך לבנות לזהבי קבוצה ענקית ומיוחדת ביחד עם הגלגל שלנו. חברים, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, אפילו את כפתור הפעמון, ויאללה, בואו נתחיל. ושנייה לפני שמתחיל הסרטון, אם אתם רוצים לקנות קוינס, פודגוט, זה המקום האמין ביותר, 100% בלי בנק, חוק עוד הטבע שלי, תמיר, 5% כדי לקנות ביותר זול. אז חברים, הגלגל של היום לזהבי, אייקון, טוטי, אינפורם, פיוצ'רסטאר, רול ברייקר, מוטם, הירו, פנטזי, קלף יום הולדת, קלף ווינטר, שחקן מהאיינדהובן, שחקן מפלרמו, ליגת האלופות, ליגה אירופית, קונפרנס, קלף אש, הדליינר, קלף ווינטר ושחקן מנבחרת ישראל. זה כל מה שיש לנו להיום. יאללה, קדימה. בואו נתחיל את הגלגל שלנו. טן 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 טן. בואו נראה את הראשון. כמה זמן לא עשינו גלגל? יאללה, שחקן ראשון. שחקן מנבחרת ישראל. זה השחקן הראשון שלנו. בואו נראה מי נבחר. בואו נתחיל עם ניישן, ובואו נלך על קלפים מיוחדים, כמה שיותר מיוחדים. כמובן שאני אשים אותו מגן. השחקן שאני שם פה זה כמובן אלי דסה, זה אחד השחקנים שזהבי בכללי הכי אוהב לשחק איתם, אז אלי דסה זה יהיה השחקן הראשון שלנו. בואו נראה מי שחקן מאיינדהובן. זה השחקן הבא שלנו, ויש לי שחקן מושלם לקבוצה הזאת. קדימה. אז אלי דסה זה השחקן הראשון, והשחקן הבא שלנו, שחקן מאיינדהובן, זה הולך להיות הבחור הזה מושלם בדיוק לסרטון הזה. עשיתי את הקלף שלו אתמול, וידעתי שהוא יהיה בסרטון של היום. ככה זה נראה כרגע, זה נראה ממש ממש טוב, יש לנו את הלינק לזהבי. יאללה, בואו נחזור לגלגל שלנו. יאללה, היה לנו כבר איינדהובן, והיה לנו כבר שחקן מנבחרת ישראל. בואו נראה מי הבא בתור. שחקן מפלרמו! מישהו מפלרמו, או מישהו שפעם היה בפלרמו ושחק עם זהבי, זה יכול להיות... נראה לי שאני אלך פה על דיבאלה, יש מצב? טוב, אני חושב שאנחנו נלך פה על דיבאלה, על הקלף המיוחד שלו, על הפוד ברזי. סוף סוף יש לי הזדמנות לשחק איתו, והוא שיחק עם ערן זהבי בפלרמו. יאללה, בוא נביא אותו. בוא נתחיל עם הקלפים המעניינים, נו, יאללה. או, ליגת האלופות, חייב איכשהו איזה לינק משהו להתחיל את הקבוצה הזאת, להמשיך אותה כמו שצריך, בוא נגיד את זה ככה. יאללה, בוא נביא משהו. אתם יודעים מה? וואלה, בוא נסגור את הצד של דיבאלה לפחות. בוא נביא את קיאזה, אפילו שזה שחקן לצד ההפוך, בוא נביא את קיאזה, כי אני אוהב אותו. קיאזה, דיבאלה, זהבי ומדואקה, זה אחלה של התקפה. בוא נביא את קיאזה. קיאזה הפוך, קיאזה הפוך. דיבאלה, זהבי, ככה הקבוצה נראית כרגע. ככה היא נראית כרגע, ממש כאילו צועק פה להביא איכשהו את גצה. צד שמאל להביא עוד איזה שחקן אפילו מיובה ולסדר אותה. יאללה, בואו נחזור לגלגל שם. משהו מעניין, משהו רלוונטי. אייקון, טוטי, אינפורם. וואו, אינפורם. אוקיי, יש מלא מלא אופציות. בואו ננסה למצוא מישהו שאיכשהו קשור לזהבי. קדימה. בואו, יש פה רק שחקן אחד שקיבל אינפורם שהוא עם זהבי באותו קבוצה. אני מת, זה רק זה כאילו. RM, והוא נראה מהיר, מוגזם. אני חייב להביא אותו, משלים פשוט הקבוצה בצורה מושלמת, אני אשחק איתו בקישור או משהו, אבל זה השחקן שאני כנראה אביא, שמשלים אותנו, יאללה, בוא נביא אותו. שחקן רלוונטי, פליז, בהגנה או בקישור, יש לי עוד אחד להציל הכל, הירו, פנטזי, תן לי פנטזי. יופי, סוף סוף מהקלפים החדשים, בוא נראה אם יש איזה מישהו מעניין חוץ ממדואקה, בוא נביא אותו. אני אגיד לכם מה אני אעשה. אני חייב לעשות את זה. פנטזי יש לי, הבאתי את מדואקה. אבל הבאתי אותו בזה של איינדהובן, ואני מרגיש שמריו גצה חייב להיות איכשהו בסרטון הזה, אז אני פשוט אחליט ביניהם. מדואקה יהיה הפנטזי שלנו, וגצה יהיה השחקן שלנו מאיינדהובן. אני אומר, יש לו איזה קלף מיוחד. וגצה, אין לו שום קלף מיוחד, אבל הוא כמובן ייכנס לקבוצה שלנו, כי אני פשוט חייב להביא אותו. יאללה, בוא נביא אותו. קבוצה נראית ככה. אוקיי, הקבוצה שלנו כרגע נראית ככה. כל הצד של איינדהובן זה אבי, כל השטויות האלה מסודרים. עכשיו אנחנו צריכים פשוט להמציא ולהביא פה כל מיני שחקני הגנה כאלה מגניבים שעזרו לנו בכימיה, כי יש לנו לעשות אחלה של גיימפליי. יאללה, בוא נחזור לגלגל שלנו. בוא נראה מה יש לנו להציע פה. קלף ווינטר! קלף ווינטר שאיכשהו קשור לזהבי, קשה לי להאמין שיש משהו כזה. אם לא, קלף שקשור בכימיה. פרפקט, פרפקט, פרפקט. יופי, יופי, יופי. חשבתי שאין קשר. יופי, עוד שחקן של איינדהובן. מצוין. בוא נביא אותו. בלם נפץ. הוא נראה גם ממש טוב. וואלה, בחיים גם לא שיחקתי איתו. נראה מושלם לסרטון הזה. בוא נביא אותו. בוא נמשיך. חברים, בחיי שלא יצא לי לא אייקון, לא טוטי, לא כל הדברים המעניינים האלה. לא יודע מה קרה היום. יאללה, פיוצ'ר סטאר, יופי, פיוצ'ר סטאר. סוף סוף משהו אחר טיפה לקבוצה הזאת. בוא נביא אותו. בוא נביא את המשהו האחר הזה. טוב, זה רק הבחור הזה מרומא כמובן, רוג'ר דה סילבה. נראה גם ממש ממש מהיר. נותן לי את הלינק שאני צריך לדיבאלה. יאללה. בוא נביא אותו. הבאתי אותו והבאתי אותו, את שתי הבלמים שלנו כמובן, הבאתי אותם, והקבוצה כרגע נראית כך. חסר לי מגן שמאלי ושוער לסיים את הקבוצה הזאת.
לא יודע אפילו מה הדעה שלי עליה, מקווה שיהיה בסדר בגיימפליי. בוא נעשה גלגל שלנו. לא יצא גלגל סביר בהחלט, לא יצא אייקונים, לא יצא שום דבר מעניין. אולי עכשיו דווקא בסוף אייקון דווקא בשוער ומגן שמאלי, אבל נראה לי שרוברטו קרלוס יתאים בדיוק לסרטון הזה, אז אנחנו נביא את רוברטו קרלוס. אני חושב רוברטו קרלוס 1455, welcome to my team. רוברטו קרלוס, moment, welcome. ברוך הבא לקבוצה שלנו, תוך שחק בעמדה מאוד התקפית בסרטון שלו, ממש לא מגן שמאלי, וחסר לי רק שוער כדי להשלים את הקבוצה הזאת. עמדה האחרונה זה רק שוער, זה הדבר האחרון שנשאר לנו. אולי אייקון, אולי אייקון? כן, יופי, אייקון. בוא נביא את ונדרסאר. חבר'ה, זאת הקבוצה שלנו להיום, אפשר להתחיל לשחק. אני אומר לכם, רוברטו קרלוס הולך לשחק בעמדה מאוד התקפית ליד זהבי. יאללה, בוא נתחיל. Ladies and gentlemen, it's match day. זהבי, ברוחב, יואו! עם הרוחב! לזהבי! זהבי! זהבי, יואו! כולי בא לי עכשיו, דיבלה! אופה, אוזיל. הנה זהבי! אוזיל. הנה זהבי שוב! זה היה טיפה קשה. אבל לא יודע למה לא נכנס לי איתו כלום. רוברטו קרלוס! הנה זהבי! יו! איך זה יכול להיות שאין לי איתו גול? הנה זהבי אולי עכשיו! יו! גם לו! הנה עכשיו, עכשיו ערן זהבי! עכשיו ערן זהבי! גם לו! וואו, ונדרסאר! מה קורה פה? הנה הכדור, הנה הכדור! הנה ערן זהבי! גם לו! גם לו! וואו! דואקה. הנה דיבלה. הנה ערן זהבי! גם לו! מה זה? זהבי ברחוק. ערן זהבי! כן! אופסייד! אופסייד! לא. יאללה, תהיה שבע זהבי, נו, יאללה. ערן זהבי שבע, משחק ראשון. קדימה, נו. אוי, לא. פלא נגדנו. יאללה, זהבי, בבקשה. טוב, הנה! הנה זהבי, לא! אולי עכשיו על הריבון, זהבי! כן! סוף סוף ערן זהבי! יאללה, זהבי רץ לכדורים כמו טרף הוא רץ אליהם. אלי דאסה עכשיו רץ עם פלא. אני יודע איך המשפט הזה הגיוני, אבל זה מה שקורה פה במשחק. ערן זהבי. ערן זהבי! כן! וואי, זה גול! אלפופנה! בחיים לא, וואו! איזה גרינצ'ה משם, מחזיר אותו ישר למשחק, וואו, איזה גול! אוקיי, זה מצב מעניין. זה מצב מעניין, וזה נכנס! מדואקה, איזה גול! כדור טוב לקיליאן, בוא נראה את אדון קיליאן, יפקיע את זה, 5-4, וואו, אוקיי. רדי בלם סיים את המשחק הזה, תודה לאל. זהבי עם שתי גולים ב3 משחקים. אוי ואבוי, מזל שהחלפנו למספר 7.